שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. האורח שלי היום משוכנע שרק אם ייתנו לו את הבמה הנכונה, הוא יוכל להוביל את מפלגת עבודה לניצחון סוחף על הימין ולנצח את בנימין נתניהו בבחירות לראשות הממשלה. אבל בואו נספר לך כמה דברים שאולי אתם לא יודעים עליו. מגיל 4 הוא הצטרף כבר להתחיל להיות פעיל במפלגת עבודה, אבל עד לפני שנה, במשך שנה וחצי, הוא היה מובטל והתמודד עם חוסר עבודה לאנשים שעברו את גיל 50, ויש לו 5 ילדים. אז בואו נגיד שלום להוד קרובי. ואתה מתמודד על ראשות מפלגת העבודה גם כן. נכון, שלום לך. שלום לך. אז למה החלטת לעשות את זה? אתה עכשיו אתה עובד, אתה כבר לא מובטל, תכף נדבר על התקופה בטח הלא פשוטה שעברת, אבל אתה, הסיכוי שלך לזכות זה כמו שלי להיות שגרירת ישראל על הירח. אני דווקא מאמין שהסיכוי הוא טוב, אבל כמו שאמרתי, אני מקווה לקבל את הבמה ולהעביר את המסר. אני חושב שהסיכוי, כשמסתכלים עליו באופן ריאלי, הוא דווקא הרבה יותר גבוה משל שאר המועמדים, ואני גם אסביר. אתה מתכוון לזה? אני מאוד מתכוון, אני אסביר גם למה. Okay. אגב, למה החלטתי להתמודד? העניין הוא ש-20 שנה האחרונות אני פחות או יותר יושב על ה... יושב כשחקן ספסל או שחקן שולי בתוך המערכת בחירות ומסתכל ועושה ככל יכולתי לקדם. ואני מסתכל על מנהיגות של... בתוך מפלגת עבודה, אתה חבר מפלגה. בוודאי, כן. בשנים הראשונות, בתוך ה-20 אלה, יותר כפעיל שטח, ואחר כך יותר התקרבתי. בבחירות האחרונות כבר הגעתי למצב שישבתי עם הצוות האסטרטגי של בוז'י הרצוג, וכל פעם הבנתי שבסופו של דבר אני לא חושב שמישהו פה הולך לשנות משהו. כן, אבל מר קרובי, זה מהמילה קרוב, נכון? קרובי מהמילה קרוב, ככה זה היה כל הזמן או שזה עברות? של משהו. זה היה קרובי בתוניסיה. קרובי בתוניסיה. רק כשאבא שלי עלה לארץ בגיל 11 אמרו לו, אתה קרובי, ומאז זה קרובי. זה קרובי. אולי הדרך הנכונה לאחד כמוך, שהוא אנונימי לחלוטין, אולי לחלק מחברי המפלגה, אתה מכיר אבל הציבור בכללותו, אולי היה יותר נכון להתמודד על הפריימריז במפלגת עבודה, למחוז שבו אתה גר ברעננה, ודרך זה שיכירו אותך. אבל אני לא יכולה להימנע מהמחשבה שאתה מתמודד עכשיו. כדי שיכירו אותך בעצם, ואז אולי אתה תתמודד לכנסת. ממש לא. ממש, זאת אומרת, אתה או רשות העבודה או כלום. תראי. זה נכון? קודם כל זה נכון. או גם, רשות העבודה או כלום. גם אגב כש... לא, לא כלום. בוודאי שאני אמשיך להיות פעיל. אבל גם כשנבחרתי ליושב ראש אגודת סטודנטים, קיבלתי כאדם מהשורה שהיה אכפת לו והציקו לו המון דברים. לא הייתי חבר אגודה לפני זה, לא הכרתי חוות האגודה. ומראש אמרתי, אני רוצה לשנות, אני רוצה לתקן. עשיתי לי רשימה של דברים, של חסרונות, ואמרתי, אני הולך לתקן אותם. אוקיי. Okay. הייתי גם כן חסר סיכוי לחלוטין. סטודנט שנה ב', אנונימי, כולם הסתכלו מי הוא בא, לא מכירים אותו, הוא לא פעיל וכו'. מול אנשים שהרבה יותר פעילים, גדולים ממני, ותיקים ממני וכו'. וזכית. גם זכיתי, וגם בשנה העוקבת, בבחירות העוקבות, קיבלתי 90% מהקולות. ואתה חושב שזה הפטנט הזה, לא. או המזל לא, הזה? לא, ולא עניין של מזל ולא עניין של פטנט. אז מה? העניין הוא כזה. העניין הוא שאני מזהה, והסיבה שהגעתי להתמודד, היא שאני מזהה שהמדינה שלנו נמצאת במצב קטסטרופלי, ואני חושב ואתה ש... ואתה הבן אדם שתציל אותו? בוודאי. אוקיי, אני חייבת להבין למה. אני אסביר. תראי, אני חושב שזה לא אני. אולי לא אני ברמה הזאת של אני בטח לא יצחק רבין, ואני לא דוד בן גוריון, כל מיני אנשים שגדלתי, ומבחינתי הם באמת, אני לא שם. אבל אני חושב שצריך לעשות פה מהפכה במדינה הזאת, אני חושב שאנחנו במצב שהוא קיצוני ביותר. החל ממצב של אבטלה נוראית, מה שנקרא אבטלת עומק, שאגב מוצגת בשקר כאבטלה, יש שני מונחים באבטלה, יש אבטלה קצרת מועד ואבטלה עמוקה. כן. אבטלה עמוקה אנחנו הגורים ביותר באירופה. 37% אנשים חיים מתחת לקו העוני, ואת יודעת מה, אני אעצור פה, כי זה באמת אינסופי. במצב הנורא הזה אני חושב שצריכים לעשות פה מהפכה, ואני זה שרוצה להוביל את המהפכה הזאת. אני לא אומר שאני יותר טוב מאף אחד אחר, אבל כדי לנצח את הבחירות, לנצח את ביבי, צריכים קודם כל להבין למה טעינו, לתקן את מה שטעינו, ולהוביל את זה. אני חושב שאני מציג פה גם מנהיגות, תכף אני אסביר גם מבחינת המנהיגות עצמה, וגם אסטרטגיה, שבאמת, להבדיל מכל השעה שאין להם אסטרטגיה, זו שתביא למהפך עצמו. אני מאמין שיכול לקרוא פה מהפך, אני מאמין שמפלגת עבודה יכול להיבחר בלמעלה מ-40 מנדטים, ואני אעמוד מאחורי זה. ברשותך. ברשותי. 40 מנדטים. 40 מנדטים. אוקיי, עכשיו אנחנו מסתכלים על המתמודדים האחרים מולך. אז אם תרשה לי לעבור, אני אנסה לזכור את כולם, אחד אחד, ולהגיד לי,
למה אתה חושב שאתה יותר טוב מיצחק הרצוג? נתחיל ממנו. תראי, יצחק הרצוג זה אולי ה... כי אתה מכיר אותו ועבדת איתו. בוודאי. אז אוקיי. תראי, למה הוא לא מתאים להיות יו"ר עבודה ואתה כן? אני חושב שליצחק הרצוג יש שתי בעיות. אוקיי. הבעיה הראשונה היא הפרסונלית, היא הקריזמה והמנהיגות בתוך המפלגה. לא מזמן היינו בכנס והוא דיבר על כך שחברי הכנסת ב... אז מה שאתה אומר, אני אעצור אותך פה, היעדר קריזמה. היעדר קריזמה. אוקיי, נמשיך. הנושא השני, כן. חוסר חיבור לשכבות החלשות, אוקיי. שמהם אני צמחתי, גדלתי מהם, ואני הרבה יותר מחובר אליהם. אוקיי. מה שאני אמרתי לצוות של אדלר, כשישבתי איתם, שאני רוצה שיעשו עם בוז'י, בבחירות האחרונות שעוד הובנו בשישה מדטים, ולהכניס אותו לאיזשהו חדר, לסגור את החדר, ולהריץ לו את המצוקה שנמצא פה של אנשים, את הקושי, את העוני, את הקשיים שאנשים חיים איתם, okay. את אותו מובטל שכבר חמש שנים מובטל ולא מוצא את עצמו, איבד את כל החסכונות ואין לו בושה, אין לו אומץ להסתכל לילדים שלו בעיניים, את אותם אנשים, ואז להריץ אותו בטלוויזיה באיזה סרטון שיצא מהבטן, שידבר מהלב לאותם אנשים. לא עשו את זה. וחבל שלא עשו את זה. Okay. כי פה חיפשתי את אותה okay. מות, את אותו חיבור. בוא נמשיך, אז זה הרצוג. מה עם עמיר פרץ? למה אתה יותר טוב ממנו? למה הוא אני, פחות טוב ממך? קודם כל אני לא יותר טוב מאף אחד מהם. אוקיי, okay. אז למה הוא לא מתאים ואתה כן? כי עמיר פרץ הוא בן אדם מקסים. אני אוהב אותו אגב, אני מכיר אותו עוד מהתקופה שאבא שלי היה בהסתדרות, פגשתי אותו. והוא בן אדם באמת משכמו ומעלה, גם מבחינת הניסיון, גם מבחינת הנושא של כיפת ברזל שכתבתי אצלי בפייסבוק, הללתי אותו מפה ועד הודעה חדשה. הבעיה היא אחרת, הבעיה היא שמבחינת הציבור הרחב, לא מפלגת העבודה שאנחנו אוהבים אותו, הציבור הרחב, הוא נתפס כשמאלני מדי, והוא נתפס כמי שבסופו של דבר לא מתחברים אליו. Okay. הראיה, אני רק אומר את הראיה הברורה ביותר, okay. בבחירות שהוא הצטרף לציפי לבני. לציפי לבני. אוקיי. הם הקימו מפלגה עם הרבה הרבה רעש והרבה צלצולים, וצפוי להם הרבה הרבה אנשים מכובדים. אוקיי. כולל עמרם מצנע מפלגת העבודה. ואז אתה אומר, תשמע, בוא נראה מה יקרה פה. השורה התחתונה הייתה שבעה מנדטים. ולכן אני חושב שהבעיה של עמיר פרץ, זה מה שהם קיבלו. הבעיה של... הוא לא הצטרף לתנועה. התנועה עשתה יחד עם המחנה הציוני וקיבלו... הם קיבלו לא, שריון. בסיבוב אז הקודם. הוא לא היה איתה בסיבוב, בסיבוב הקודם. הוא הקים תנועה, הוא התחבר אליה. הוא עבר, וביחד עם אמר מצנע, הם גילו בסך הכל שבעה מנדטים. ולכן אני אומר שאם שם לא הצלחת, והעובדה היא... העובדות שלך לא נכונות. אמיר פרץ היה במפלגת עבודה, והוא התמודד, והוא נבחר במקום השני בפריימריז, ורק בבחירות האלה הוא עבר. אבל בוא נעזוב את זה כרגע. אני שואלת אותך לאנשים רק מהסיבה הפשוטה שאתה מומחה לשיווק, אז אתה יכול גם לזהות מי פחות טוב ואת מי יותר קל לשווק. אז בוא נגיע לעומר בר-לב. תראה, אני פחות מתייחס לעומר בר-לב, אבל אני מאוד מעריך את הבן אדם. אז הוא לא... אבל אני אין פחות, לו סיכוי, אתה אומר. אני חושב שארבעת האנשים, מבחינתי, המובילים, זה באמת בוז'י, אמיר פרץ וגבאי ו... ואראל מרגלית. ואראל מרגלית. אוקיי. עכשיו, אראל מרגלית... אבל אתה יותר טוב מכולם. לא אמרתי לרגע שאני יותר טוב מכולם. לא, אתה אומר, יש לך סיכוי להביא את מפלגת עבודה ל-40 מנדטים. אז אני רוצה לדעת למה לאראל מרגלית אין סיכוי להביא ל-40 מנדטים. ולמה לאבי גבאי אין סיכוי להביא ל-40. כשנבין את האסטרטגיה שלי ומה אני בעצם אומר, איך באמת הופכים פה את השלטון, נבין למה אראל מרגלית בדיוק בצד ההפוך. אוקיי. אני כן, דבר. אראל מרגלית בא ומציג אג'נדה, הוא בא ואומר, אני שמאלני גאה, ומתחילת הקמפיין ועד היום הסיסמה הגדולה... ואתה אומר, מפלגת עבודה גם ככה כבר מרץ, לא צריך להיות שמאל. אמיר פרץ, שמאל. רגע, זה לא מה שאמרתי. מה שאני אומר שמפלגת העבודה היא בעצם לא שמאל. מפלגת העבודה היא מפלגת מרכז. אם מסתכלים על ההיסטוריה שלה ועל כל מה שהיא עשתה, החל מדוד בגוריון הסי הראשון שלה היה בוא נתיישב במדינה ובוא נתנחל במדינה בכל מקום. Okay. אחר כך גם רבים אחרים, והרבה אמרות אחרות והרבה דברים שהובילו למפלגת עבודה, היא מעולם לא הייתה בצד השמאלי של המפה. בשנים האחרונות היא תויגה כשמאל, זה okay. שירת מאוד את ביבי אגב, שבכל קמפיין בחירות מציג באופן מאוד מאוד ברור למצביעים. Okay. יש לכם עוד גוש הימין שזה אני תצביעו לי, או גוש okay. השמאל הקטן תצביעו מפלגת עבודה. הבנתי. כשמפלגת עבודה נכסה לעצמה את הנושא הזה של שמאל, היא יצרה מצב שברגע שאנשים צריכים או להצביע לימין או לשמאל, הם מצביעים כמובן לימין, והשמאל, הגוש הקטן הזה, בתוכו הם צריכים להתחלק אנשים. Okay. זאת הסיבה שציפי לבני, היה ברור שהיא מצייגת את עצמה כשמאל. בוא נתקדם, בוא נתקדם. אתה כבר הפכת לפרשן פוליטי במקום למועמד. זה לא פרשן פוליטי. לא, רגע. הוד, בואו, אנחנו ננסה להתקדם, וננסה שהצופים שלנו גם ילמדו אולי קצת עליך. אז איפה גדלת? ההורים הגיעו מתוניסיה, ואתה איפה? לא, אבא שלי היה לה מתוניסיה בגיל 11, okay. קיבוץ בית ג'וברין, גדל okay. שם.
הוא נפצע בצבא, אחר כך עבר שיקום, ונסע כשליח הסוכנות לחפש צרפתים, להעלות אותם לארץ, כי המשפחה שלו גם הייתה בצרפת. שם הוא פגש את אמא שלי, צעירה, ו... ואתה נולדת איפה? ולמעשה הם עשו עלייה בארץ, ונולדנו בישראל. אוקיי, וגדלת איפה? גדלנו באשדוד. אבא שלי למעשה... בית עם יכולות או בית? כמה אחים הייתם? היינו שלושה אחים. כן. שלושה אחים. כן. הייתי אומר שהיינו די ממוצעים מבחינה כלכלית. לא היינו בשמיים, אבא שלי בסך הכל עובד בהסתדרות. כן. מועצת פועלי אשדוד. ולכן הוא גם היה פעיל במפלגת עבודה. כן. כלומר, הייתם בית של מפלגת עבודה מאז שאתה זוכר את עצמך. אצלנו בסלון הייתה תמונה של דוד בן גוריון ולא של ון גוך מאחור בסלון. אם היה של ון גוך, מצבך הכלכלי היה קצת יותר טוב היום. אז כן. לך תדע. אז אולי עדיף ון גוך לפעמים בסלון מאשר את בן גוריון, שאנחנו כולנו מצדיעים לו. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה אמרת שמגיל מאוד צעיר היית פעיל במפלגת עבודה, במה זה בא לידי ביטוי? בבחירות חילקת פליירים? מה זה אומר בעצם? עשיתי המון דברים. זאת אומרת, השתתפתי בכנסים ושילוט. מגיל ארבע, אתה זוכר את... לא, בגיל ארבע, מה שעשיתי... ופשוט בדרך לקלפי, אבא שנתן לי פתקאות של אמת, ונתן לי זה לאנשים... אתה זוכר את זה, אתה זוכר את האקט הזה שבאת לאנשים? אני זוכר את האקט, את המקום. אתה זוכר אם מישהו אמר לך, ילד, לך מפה, אני לא מצביע? לא, זה חלק שהם רק חיובים עם הקטע הזה. אני חושב שבזמנו אשדוד הייתה מאוד מאוד מזוהה מפלגת העבודה, היו שם הצבעות מאוד מאוד גבוהות. היום זה כבר לא ככה, לדעתי. היום הפוך, היום הפוך וזה חבל. היום אתה גר ברעננה. אני גר ברעננה היום, כן. אוקיי. ומה, איפה היית בצבא? הייתי, קודם כל הייתי פנימיה צבאית 4 שנים. כן, בחיפה. בתל אביב. בתל אביב, נכון, הייתה תקופה שהייתה בתל אביב, נכון. ואגב, רבים מהגדולים, גם במערכת הצבאית וגם אחרים, היו כמוני פנימיה צבאית, זה מקום מכובד. נכון. אחר כך הייתי בקורס טייס, ואחר כך בית ספר לצניחה, שם סיימתי את השירות 3 שנים. זאת אומרת, לא סיימת קורס טייס? לא סיימתי קורס טייס. אח הבכור סיים כטייס, היינו שלושתנו בעצם בקורס טייס. אני אח התאום ואח הבכור ביחד. אוקיי. אבל שנינו עזבנו ואח הבכור סיים. כמה זמן הספקת עוד להיות בקורס הזה? משהו כמו 4 חודשים. 4 חודשים, ואז עברת לצנחנים אם היית בית ספר לצניחה, כן. אוקיי, בית ספר לצניחה, והלכת לקצונה או משהו? לא הלכתי לקצונה. למעשה, הגעתי לבית ספר לצניחה כי הייתה לי ירידת פרופיל, ולא יכולתי להמשיך במסלול השני, ואז... ולא יכולת להיות לוחם, אז היית... אז חינכת לוחמים. נכון. אוקיי, ואחרי הצבא למדת והוצאת שלל תארים, אם אני מבינה נכון. כן, תואר ראשון במנהל עסקים, ואחר כך תואר שני במנהל עסקים. באוניברסיטת תל אביב, איפה? במכללה המינהל תואר ראשון. כן, אוקיי. ולמעשה, שם בשנה השנייה כבר התחלתי להרגיש את הניצנים של אולי מה שגדלתי, את האידיאולוגיה הזאת, שכשיש מצוקות ויש קשיים, תקום תעשה. אוקיי. וכסטודנט הרגשתי המון המון דברים שהציקו לי, וראיתי שאנחנו פשוט... עד שנבחרת ליו"ר אגודת הסטודנטים. ופשוט עשיתי רשימה של דברים שהם מצוקות, אמרתי רבותיי, אני רוצה להיבחר. זאת אומרת, דבר, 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 עשית צ'קליסט, אמרת, אלה הדברים שאני רוצה לעשות, ועשית אותם בסוף הקודם? ועשיתי את כולם. את כל הכבל. ואגב, זה בדיוק מה שאני מציע גם מפלגת העבודה לעשות. אוקיי, אבל על זה דיברנו, אבל אני רוצה להכיר אותך. אחרי שסיימת את הלימודים, מה עשית כדי שנבין? התחלתי את הקריירה בעצם כמנהל סניף של בנק טפחות. אוקיי. למשכנתאות, אחר כך תקופה קצרה הייתי מנכ"ל החברה הכלכלית באוניברסיטת בר אילן. אוקיי. ואחר כך חזרתי למשכנתאות להיות מנהל שיווק של בנק... חזרת לתחום? בנק משכן, ובשנת 2000 עשיתי הסבה לתחום ההייטק שמאוד מאוד קרץ לי, ושם עשיתי את רוב השנים כמי שמתעסק בפיתוח עסקי, בשיווק ובאסטרטגיה. ואז באמת לפני כשנתיים וחצי מצאת את עצמך בלי עבודה. 5 ילדים, כן. אישה, 5 ילדים, אולי אפילו משכנתה, אני לא יודעת. גם משכנתה. גם כן. משכנתה, ואתה בלי עבודה. כן. איך זה קרה? זה קרה כשצמצמו בחברה שלי את הכוח אדם, ונאלצתי למצוא את עצמי מחדש. ואז הבנתי כמה זה נורא פתאום לשמוע שאתה מעל גיל 40, ואתה כאילו מחוק. ואתה היית בן 50 כבר. נכון. ואתה מחוק. אתה פשוט מחוק. זאת התחושה שנתנו. כן, זה מה שמסבירים לך, אתה מעל גיל 40, אין הרבה מה לעשות. ואתה שואל את עצמך, אני בעל משפחה, ויש לי משכנתה, ויש לי התחייבויות, ויש לי דברים, מה זה מחוק? מה אני צריך לעשות? נו, ומה עשית? עשיתי, קודם כל, אני כאיש שיווק, אבל עשיתי את כל מה שאני יכול לעשות, כולל... כדי לשווק את עצמך. כן. ואני באמת פייטר בקטע הזה, ואני צריך לפרנס משפחה. יש לך עובדת? אשתי עובדת, כן. ובסוף כשראיתי שאני לא מצליח להרים שום דבר, אז החלטתי לעשות קורס הסבה לרכש.
אגב, הבנתי של משרד העבודה. לא, אגב, אחד החסרונות שקורים פה, שאנשים מובטלים, ולמדתי את זה על בשרי, אז אף אחד לא נותן לך שום, בעבר היו המון הכשרות להסבה. אין כלום. אין כלום. והדבר היחידי שמצאתי זה לעבור אולי להיות מהנדס מים, וגם אז אמרו לי, תשמע, אתה לא תקבל על אבטלה ואתה צריך עוד לשלם ולהיות פה 8-9 שעות ביום. אמרתי, אז איך אני אתפרנס? אמרו לי, אנחנו מצטערים, אמנם התקבלת, אבל אתה לא יכול. בסוף לקחתי קורס ערב בניהול רכש שנתי באוניברסיטת בר אילן, ומאז מצאתי תפקיד כבר בתחום הרכש, ובו אני עובד, אבל... אבל אין הבטחת, אין ביטחון תעסוקתי, אני מבינה. אין שום ביטחון, אף אחד לא דואג לך, ובעבר היו המון כספים. אפשר לראות שהיום זה 10% מהכספים שהושקעו. אבל התחושה שלך מול הילדים, מה אתה אומר שהם רואים את אבא קם כל בוקר והוא בבית, לא הולך לעבודה, לא מתלבש, לא לובש חליפה, ולא הולך לעבודה לתפקיד המאוד שהיה לו, שהביא פרנסה יפה והכל. איך זה מתבטא בחיי היום-יום? תראי, יש עצבות מאוד מאוד גדולה. אתה קם בבוקר ואתה שולח קורות חיים ואתה לא מקבל תשובות. אתה לא מקבל, ואני לא, אני לא אחד שמחכה בצד, אני מאתר את החברה, מאתר את המנהל גיוס, ומדבר איתו, ואומר, אני טוב, אני טוב, אני טוב, אני לא יושב בצד ואת יודעת ונרדם. אבל לא, אתה לא מצליח, אתה פשוט לא מצליח, אתה מעל גיל 40. וזה פשוט קטסטרופה שהמדינה לא יודעת לבוא ולבנות לאנשים, מה זה מעל גיל 40? מה, אנחנו חיים עד גיל 40 ונכנסים לקבר? לא. ולכן אני את המצוקות האלה הבנתי, ואחד הסיבות שבאמת החלטתי לרוץ, אחד הסיבות הייתה כשהסתכלתי על מובטל, חמש שנים מובטל, הוא דבר בטלוויזיה שהוא אומר, אני לא מצליח ואני לא מוצא, וכל כך הזדהיתי עם העצבות ועם הכאב וחוסר העונים שלו. הוא לא כמוני היה, הוא היה יותר מהנדס. אבל מה אמרת לילדים? התחלתי מזה, שמה אתה אומר לילדים? הרי הם בטח מודאגים. אני לא אדם שאתריד את הילדים. לא, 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 לא הרבה. הם ידעו שאני לא עובד. כן. אבל אני בן אדם אופטימי ואני משדר אופטימיות והכל בסדר ויהיה בסדר. אני גם בן אדם מאמין גם. אוקיי. אני מתפלל עם החבר'ה של בנט בבית כנסת. לא. כן. אבל אתם שכנים. אנחנו גרים שלנו ברעננה. כן. אני מאמין שציבור הבוחרים שלו עוד אנשים שהתפללים איתי בבית כנסת, אבל אני בן אדם מאמין ואני מחזק את המשפחה ואני מעודד את המשפחה, ולעולם לא אבכה בפני ילדיי ולא אשפוך בפניהם את כל המצוקות שלי, והן גדולות, הן באמת כבדות, הן נוראיות. כמי שאתה יודעת, אתה קם בבוקר ומודאג בקטע הכלכלי, מאוד מאוד מודאג, ואתה שולח קורות חיים ולא מקבל זה פשוט קטסטרופה. וזה ככה נמשך שנה וחצי? כן, כן. וואו. ואתה מבזבז את החסכונות, ואתה במצב מאוד לא נעים. כן, אני מניחה שזה גם באמת חלק מהעניין, שאתה אומר, אני עכשיו ירוץ, ידעו מי אני, אולי גם דרך זה הביטחון התעסוקתי יהיה יותר גדול. זה בוודאי, בוודאי. תראי, אני חושב שכשבוחנית את מספר המשרות שיש בישראל, ביחס למדינות למערב אירופה, אנחנו סביב ה-50% והם סביב ה-60% בגרורות שבהם. כן. אנחנו, אין לנו מספיק משרות, ואם החרדים היו קמים בבוקר אחד ואומרים, אנחנו רוצים לעבוד, אין עבודה להציע להם, זה בדיחה. הייתה קטסטרופה פה? בטח, הרי אנחנו הרי מאשימים אותם שהם לא עובדים. אוקיי. היו קמים בוקר, אנחנו רוצים לעבוד, לא לנו מה להציע להם. אוקיי. אגב, אני רוצה, נחמה ברשותך, חשוב לי להסביר למה ניגשתי לבחירות האלה, למה החלטתי לקום. אבל היה נדמה לי שאמרת את זה. לא, לא, עוד לא אמרתי, עוד לא אמרתי. אני רוצה לחדד את זה. אוקיי, יש לך שתי דקות, כי אנחנו רוצים לעבור לדברים אחרים. בסדר גמור, שתי דקות. אבל לא יותר משתי דקות, יאללה. שתי דקות. אוקיי, נתחיל. תראי, אני פשוט צברתי במשך הזמן, במשך אולי כמה שנים האחרונות, צברתי סיטואציות בראש שמאוד מאוד הציבו ומאוד הרתיחו אותי. צברתי את אותה אישה שגנבה סימילק כדי שהבן שלה הקטן יהיה לה להאכיל אותו. צברתי אנשים שאני רואה ברחוב ואני רואה בעיניים אוספים בקבוקי פלסטיק וכולי כדי שיהיה להם אוכל. ולכן? צברתי, זאת אומרת, ואתה פשוט רואה את כל המצוקות האלה, ואמרתי לעצמי בלב, אני נשבעתי לעצמי בלב, יבוא היום ואני אהפוך פה את המדינה הזאת. אני אהפוך, ואני באמת אהפוך, אני לא רק רוצה... אני לא עוצר בלזכות במפלגת העבודה, ואני לא עוצר בלנצח את בנימין נתניהו. כן. אני עוצר בזה שאני מתקן את כל העוולות האלה אחת לאחת. כמו שאמרתי, רשימה של אג'נדה, אוקיי. שכל המפלגה שלי, ואגב, אז אתה אומר, המצוקות מניבות, החברתיות, אתה אומר, ביטחון, תעזבו, אני לא מבין ממש, בזה. ממש, לא, חברתי, אני מבין, ואני... נחמה, תשאלי אותי על ביטחון. תשאלי אותי לביטחון, אני לא עוצר בביטחון. אני כמי שמתעסק בנושא של אסטרטגיה, אני יכול להראות לך אסטרטגית... מה מכשיר אותך להיות אישיות ביטחונית? המעורבות... בעצם העובדה שאתה גר בארץ הזאת. לא. אז מה? לא. מזה שלפני 30 שנה היית בקורס טייס? ממש לא. לא, אז מה? ממש לא. תראי... סליחה שאני מתנצלת, אבל... בוא נדבר, בוא נפרוט את זה. בוא נפרוט את זה. תגיד לי, למה אתה מבין בביטחון יותר מאשר בוגי יעלון? או אהוד ברק, או לצורך העניין אמיר פרץ? אני לא מדרג את עצמי כיותר מבוגי יעלון, פחות מבוגי יעלון. אתה כל הזמן מקפיד להגיד את זה, אבל אתה אומר, אני מבין בביטחון. איך אתה מבין בביטחון? אני יודע לסמן איפה הדברים שהם נכשלו בהם, ומה אני חושב שצריך לעשות אחרת.
זה מה שאני יודע לעשות, וזה מה שאני אומר. לא, זאת לא אומרת, זה המקצוע שלך. אני טוב בשיווק, אני יודע לא, לזהות מחדלים. לא, ממש לא. ממש לא. אבל כשאתה מסתכל על, אסטרטגית, על המצב שלנו מול הפלסטינים, ארבע מערכות שבכל פעם הם יורים עלינו טילים, והמצב הכל הולך מוכפיר. בהתחלה זה מתחיל רק על שדרות ומדברים. מה אתה היית עושה? אני אגיד מה אני הייתי עושה. רגע, היית רק אסביר אבל את הבעיה. לא, אנחנו מכירים את הבעיה. זה לא, זה קצר. הם פשוט יורים פעם על שדרות וכולנו נינוחים, כי לתל אביב זה לא מגיע. אחרי זה מגיע גם לראשון לציון, בפעם השלישית כבר לתל אביב. מה אתה היית עושה לו אתה ראש ממשלה בסיטואציה הזאת? יש טילים על תל אביב. מה היית עושה? טוב, מה שאני אומר, שצריך במקרה כזה פשוט לעשות פה צעד שהוא דורסני ולהפסיק את הנושא הזה. והוא? לרוץ אחרי אנשי החמאס, יש לנו את היכולת, ואו לקחת אותם בשבי או לחסל אותם. הבנתי. לא ייתכן, לא, רגע, נחמה. לא ייתכן. שאנשים, לא אנשים, לא ייתכן שאנשים ישלו, ישלחו אנשים לרצוח אותנו, ויצאו שם כפוליטיקאים. זה לא יעבוד. הבנתי. רגע, ואם היינו עושים את זה, היינו מחלים את ה, את ה, היינו פשוט שלוש מערכות טילים שאחרי זה קרו ועוד אחת, בדרך היינו פשוט מפסיקים אותם. אתה בטוח שאתה לא צריך להיות בליכוד או אצל בנט? לא. טוב, אבל זה כבר אמירת צד. לא קשור. לא, בוא, ממש, רוצה, לא, ממש לא. אני רוצה, בגדם כל זה גם מפלגת מרכז. אנחנו לא שמאל, אנחנו לא מרץ. ואגב, אני אוהב ערבים, רק שתביני. אני לא נגד ערבים. אני מאמין שלמעט הקיצונים הערבים שיש בהם, יש רוב גדול שרוצה לחיות איתנו בשלום, מגיע להם לחיות איתנו בשלום, מגיע להם זכויות, מגיע להם להיות כמונו במדינה מתפתחת. בוא נאמר שאם לא תזכה ברשות הממשלה, אבל יש לך אפשרות להיות שר. איזה שר היית רוצה להיות בממשלה? אולי שר הכלכלה? שר הכלכלה היית רוצה להיות. כן, כדי לטפל ברוב הבעיות החברתיות הכלכליות האלה, שהן מאוד קרובות ומציקות לי. משם הייתי מתפתח אולי דברים אחרים. אתה גם תתמודד מאחר ואנחנו מודעים בזה שהסיכוי שלך לנצח הוא כנראה לא גבוה. אני מאחלת לך הצלחה, כמו שאני מאחלת לכולה, אבל הסיכוי כנראה לא גבוה. כמה אנשים פקדת אגב, כדי שנדע מה הסיכוי שלך? תראי, אותי מצחיקה האמירה הזאת. אני שמחה שאני משעשעת. פקדתי לא הרבה, אבל אני אגיד למה היא משעשעת בעיניי. בסדר. לא, את שואלת שאלה, אני חייב לענות. כן, כן. למה היא משעשעת בעיניי? משום שזה לא משנה אם פקדת את האלף או אלפיים. זה לא משנה, לא הייתה את כף הבחירות. כדי לזכות במערכה הזאת, אתה צריך להביא אג'נדה, להביא אסטרטגיה, ואני חושב שאני היחידי שמביא אותה מבין כולם, ואני עוד לא הסברתי אותה אגב, שהיא יכולה להטות את הקף, להביא אלינו קולות מהימין, להיות מפלגה גדולה שמנצחת. אוקיי, אני רוצה לשמוע. יופי. איך עושים את זה? עכשיו תראי, אני אומר שבמקום הציור שביבי מקפיד לצייר אותו יפה, גוש של 70% לעומת גוש קטן של 30-40% מחנה שמאל, אני חושב שאפשר לצייר את המפה בצורה אחרת. אלא המפה שאני מצייר זה גוש ימין קיצוני, גוש שמאל קיצוני, ומרכז גדול מתון. במרכז הגדול המתון הזה, אני חושב שקיימים לפחות 10 מנדטים. אני לא יכול להגיד בדיוק, אבל לפחות 10 מנדטים של מצביעי ליכוד שמעשו במדיניות הכלכלית הקלוקלת הזאת, והם מאוד מאוד בעד שלום, ומאוד בעד הפסקת האלימות עצמה. נקודה הבאה, יש לך עוד... קולות שברחו ללפיד, שהם קולות מתונים, שברגע שיש פה מנהיגות קריזמטית, ומפלגה שאומרת, אני לא שמאל, אני מרכז, יעברו אליה. כלומר, אתה. הדרך שאני מציע, זה לא אני בגלל שאני יותר עם כל אחד אחר, אבל זאת הדרך. אתם רוצים מישהו ללכת אחריו? אני, לא, בוודאי. מפלגה שמכריזה, אני מפלגת מרכז, לוקחת את כל הגוש המרכזי הזה. אני מאמין שבתוכו יש גם, כמו שאמרתי מהליכוד, גם קולות שברחו מלפיד, וגם אגב, קולות אחרים, שהם מה שנקרא מצביעי ספסל, לא מצביעים, נמנעים, מיואשים מכל מושג שנקרא פוליטיקאי. מהמילה מושחתים, מאכזבים, אנשים שמבטיחים ואחרי זה מגיעים לתפקידים בממשלה ולא עושים כלום. אני מציע לעשות רשימה מסודרת של כל הדברים, אני מציע להיבחר ואני מציע לשכנע את אותם אנשים שיקומו להצביע, ואותם 20 מדען, לפחות 10 מהם יצביעו. אתה אומר, בואו קודם כל נעלה את אחוז ההצבעה, נשכנע את אותם אנשי מרכז לא להצביע ללפיד, להצביע לנו, למפלגת העבודה. לו היית, כן, ובסך הכל להגיע לגוש של מעל 40, לא גוש, סליחה, לא גוש, כמו שבוז'י אומר, אלא מפלגה של 40 מנדטים, שמנצחת ומובילה פה את כל הדרך הזאת, אבל גם עושה שלום. יש לנו דקה, לא הצלחנו את כל המשנה שלך, אבל אני רוצה לסיים ככה באווירה נינוחה יותר, וזה, אני רוצה לשאול אותך במשחק אסוציאציות. אתה איש בוקר או איש לילה? איש בוקר. איש בוקר. באיזה שעה אתה קם? 6. 6 בבוקר. אתה איש של סטייק או עוגה? עוגה. עוגה, איזה? שוקולד, גבינה? עוגת גבינה של אשתי, 3 חבות. אופה, מעולה. טלוויזיה או קולנוע? קולנוע. קולנוע, איזה סרט ראית לאחרונה?
האמת שמזמן לא ראיתי סרט. אוקיי, אבל קולנוע זה תמיד טוב. אשתי דווקא אמרה שאני מקווה שהשבוע נלך. חופשה בארץ או חופשה בחול? גם וגם. איפה היית בפעם האחרונה או שלא היה לך זמן? הייתי בניס בצופת, לא. בניס, כן? יש קרובי משפחה? יש גם קרובי משפחה שם, כן. הרצוג או פרץ? פרץ. פרץ, מתוך הרצוג. זאת אומרת, אם תצטרך בסיבוב השני, אתה תיתן את התמיכה שלך בפרץ. אני מאוד אוהב את אמיר פרץ, ואני חושב שהוא הרבה יותר מכולם שם. הבעיה שאמרתי, והסיבה שבאתי להתמודד, היא שאני בית מאמין שבמפלגה הוא גדול, בחוץ המפלגה זאת הבעיה. כן. ואנחנו פה כדי להיבחר. יש משהו שלא שמו פה, אבל אני רוצה לשאול אותך, אובמה או טראמפ? טראמפ. טראמפ. אתה בטוח שאתה במפלגת עבודה? אני מאוד מודה לך שבאת אלינו, מאחלת לך בהצלחה, כמו לכל המתמודדים שהיו פה אצלי בתוכנית. באמת תודה רבה לך. תודה לכם שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי לפעם, מתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה. עוד שומעים אותנו עד מתחת לכותרות, ובאמת רצינו לדעת, גם שאלו שאלה שזה, נתניהו או לפיד במסגרת האסוציאציות, מה שלא הספקתי לשאול? אני חושב שלפיד הרבה יותר טוב מנתניהו, אבל כן, נתניהו...